ככה תכינו פאי פיצוחים טבעוני מטורף, מדהים ושלם, אוקיי? קודם נכין את הבצק הפריך על בסיס שמן, נתחיל מיבשים ואז רטובים בקערה. אני הרבבתי הכל בלקקן ואז עברתי ללישה ידנית כדי באמת להבין את המרקם של הבצק. הוא לא התגבש מספיק אז הוספתי טיפה חלב. כף, זה עלול להשתנות ממקרה למקרה. הרעיון הוא להגיע למרקם הנכון, והמרקם הנכון הוא כזה. כשאני נוגעת ולשה טיפה את הבצק, אז הוא מתגבש, אבל הוא עדיין טיפה פרורי. אז שמתי אותו בין שני נירות אפייה וריטדתי, כי זה הכי נוח ככה, עד שהגעתי לעובי של כחצי סנטימטר שהגיע לרוב נייר האפייה, ואז בעזרת נייר האפייה היה מאוד קל להעביר את הבצק אל התבנית. אני קודם כל מועכת אל התבנית את הבצק גם בשוליים וגם בתחתית, ואז חותכת את השאריות מהקצוות, ואז אני עושה תיקונים עם השאריות של הבצק, איפה שיש חורים ואיפה שהבצק דק מדי, אני מדביקה עוד בצק, ואז אני עוד פעם חותכת את השאריות, כשזה מוכן אני מחוררת טיפה לתחתית ומקפיאה ואופה. בינתיים אני מכינה קרמל, אני ממיסה סוכר על המחבת, אני אישית אוהבת לעזר בלקקן ככה להרבב את הכל, עד שהכל נמס לחלוטין ומזהיב. ואז לקרמל אני מוסיפה קרם קוקוס שחיממתי מראש. אני נותנת לזה ככה לבעבע איזה שתי דקות, ואז אני מתחילה להרבב. בהתחלה זה לא כל כך מתגבש, ולאט לאט הכל נמס ביחד, עד שזה נהיה ממש רוטב טופי מבעבע ושסמיך קצת. את הבצק אפיתי קצת להזהבה, ואז פוררתי מעליו חלווה, ומעל זה אגוזים, ערבוב ובטעים של אגוזים, ומעל הכל מזקתי את הטופי, אפשר לחלופין להרבב את האגוזים עם טופי במחבת, ואז למזוג את הכל, ואז להפות בערך 20 דקות. אני לא התאפקתי וחתכתי את הפאי עוד לפני שהוא התקרר, אפשר לראות שהאגוזים עוד לא התיישבו והתמצקו, וגם הטופי עוד נוזלי, אבל בכל מקרה זה יוצא וואו.